בסרטון של היום נעשה 3 משחקים Match Masters. בואו נתחיל. משחק ראשון, אוי לא, יש לי את מנקי ג'וג'ו. חייב. בינתיים תקפתי די טוב. בבקשה, אסור לגרום לו להשיג את מנקי ג'וג'ו. אוי לא, יש לו פה אקסטרה מוב. אם הוא ישיג אותו, הלך עליי. שיט. אוי לא. יופי. יש לו דור? אוקיי, הוא לא השיג בתור הזה את האדומים, זה טוב. אין לי כזה מה לעשות. הנה ככה. ככה אסור. אוי לא. זהו, הנה הלך עליי. אוקיי, כן, נשיג מלא. הוא כבר עכשיו אצלי והוא... אוקיי, יופי. זה טוב. אם אני אנצח אותו זה יהיה מטורף. הנה, השגתי עוד טיפה עכשיו. עכשיו אני אעלוב טיפה בפער. שדומים, נעשה ככה כדי שהוא לא ישיג. אוי, אבל זה יותר נורא, עכשיו הוא ישיג ככה. מפה, זה לא טוב. כן, הנה. אוקיי, אבל הנה, בזבז תור. אני עדיין מוביל עליו. הנה ואקסטרה מוב. יש. אוקיי. הנה. טוב. אסור רק שישיג 40. שזה סיכוי יותר מדי טוב להשיג 40, אבל בסדר. זהו, ניצח. יכול לעשות מהלך אחד והוא ינצח. טוב, זה היה, תודו, זה היה משחק צמוד מאוד. בואו נודה בזה. בכל זאת הוא בוסטר מטורף. אוקיי, נעבור למשחק 2. משחק שנייה, בואו נעבור. את זה. שאני אקנה את זה. אני אקנה את זה. כי זה הרבה יותר טוב. שים את הפטיש. ואוקיי. משחק שני, בואו נתחיל. יופי, לא אין בוסטר כזה טוב. איפה יש פה אקסטרה מוב? טוב, לא משנה, אעשה ככה. קבלו שיטה. שים כאן. אז ככה. ככה זה עושה. ככה. ככה,
רגע, הנה. אקסטרה מוב. ככה. אוקיי. רגע, הנה. יופי. עכשיו הצגתי 108 נקודות על התור ראשון. אוקיי, הפעם בזבזתי את התור שלי על זה, על להשיג את הברווז, את הבוסטר. בינתיים לא השחקתי 9 נקודות, אז זה טוב, הוא אפילו לא השיג אדומים כדי להשיג את הבוסטר שלו. הנה יופי, זה טוב. אני לא רציתי לעשות בקסט טוב, לא משנה. זה ככה. וואו, עשיתי אקסטרה מוב, אוקיי. טוב, אין לי ברירה, אני אעשה ככה. וואי, אני מוביל עליו במלא. תראו, רק על 12 ואני על 184. אוי, זה לא היה טוב. אוקיי, שם רק עכשיו את הבוסטר שלו, וזה כבר ראונד 4, אז לא כזה טוב לו. יש לו תור אחד, ואז נעבור לראונד האחרון. הנה הוא בזבז את התור. לי גם אין כל כך מה לעשות. אני רק אנסה למנוע ממנו להשיג אדומים, כי אז עושים את הבוסטר. אין לי כזה מה לעשות. נעשה ככה. אוי, יופי. אם זה היה אחד לאט זה לא היה טוב, כי אז היה יכול לשים. אוי, לא. איך לא שמתי לב לזה? טוב, לא נורא. אוקיי, 25, 30. טוב, כנראה הוא לא ינצח אותי, יש לי מלא נקודות. לא מלא, אבל יותר ממנו. הנה. ניצחון. המשחק האחרון. בוא נעשה. אוקיי, מכובד. הרובוט הזה, אני אשתמש בו במשחק האחרון. עוד משחק אחרון. נראה לי שהוא מתחיל. אבל אין לו הבוסטר שלי יותר טוב. זאת השיטה הזאתי. טוב, יש לי עוד סיכוי. איך הוא לא עושה את האקסטרה מוב? למה הוא לא עושה את האקסטרה מוב? היה לו אקסטרה מוב. שכאן עוד אקסטרה מוב. הנה אחרי עושה את האקסטרה מוב. אתה חושב שאתה היחיד שיכול לשים את הגאדג'טים? אין לי מושג כך קוראים האלה. אני יכול גם לעשות את זה. דקה. לא. ככה. אתה רואה? גם אני יכול. ככה. רגע, לא ככה. אקסטרה מוב. בום. בקצ'ינג. אקסטרה מוב.
בום, אתה רואה, עקפתי אותך. קבל את זה. אוקיי, עכשיו נשים את הבוסטר המטורף הזה. זה בוסטר מטורף בעיניי. תסתכלו. עכשיו הוא השיג לי? תסתכלו את כל הברקים. עכשיו עסקתי את זה שוב. עכשיו עושה ככה, כן. וככה. טוב, נעשה ככה. כנראה ניצחתי בטוח. אני חושב, אני על 160 והוא על 74. יש לי סיכוי הרבה יותר גדול. וואו. יש לי עוד שתי תורות. בבקשה שיבזבז אותם על שטות. אוקיי? אחד, יש לו עוד אחד. אוי, לא. זה לא טוב. הוא ניצח. לא. איזה לא גאון אני, זה רק כל הראונד 3. יש לי עוד מלא זמן להשוות. עכשיו אני רק אנסה להשיג את הבוסטר. והוא מוביל עליי כולה ב5 נקודות, וזה ראונד 4. רק שהוא יעשה, לא, אני רציתי לעשות את זה. אומייגאד. איזה פקסן אני. ככה, ועכשיו את הבוסטר. הנה, ככה, יופי. זהו, עקפתי אותו. בהרבה שם פה. ככה, יופי. הנה עכשיו. זהו, חזרתי להיות ראשון. אוי, מה קרה? נראה לי שהוא יצא מהמשחק. טוב, אם הוא לא יחזור עוד 30 שניות, ניצחתי מיידית. טוב. זה מסתבר שגם אם הייתי פחות ממנו, נראה לי שניצחתי. זה היה משחק מצחיק. זאת אומרת שגם אם לא הייתי יותר ממנו, הייתי מנצח. טוב, זה הסרטון היום. מקווה שנהנתם. הנה, קיבלתי את הקלף בוסטר הזה. מקווה שנהנתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. בבקשה תעשו סאב ולייק ותגיבו מה הקלף האהוב עליכם.